כשהיית ילד, אהבת לפרק ולנתח את הביפנוכו של הדברים. איך זה עובד, מה מתחבר למה, הבנת הכל. חוץ מהחוט האדום הזה, למה הוא קשור? וכשגדלת, הגשמת חלום ופתחת את מעבדת גדי סלולר. רק שלא תכננת שהעסק שלך יצליח כל כך מהר. בעלי עסקים קטנים, אל תפחדו לחלום בגדול. בנק הפועלים מציג קרן פועלים לעסקים, יחד עם כלל ביטוח. הלוואות באישור מהיר, בסכומים גבוהים ובתנאים מימון אטרקטיביים, כדי שהעסק שלכם יוכל לצמוח. ואתם תמשיכו לעשות את מה שאתם באמת אוהבים. למידע נוסף חייגו כוכבית 2404 או כנסו לאתר הבנק, בנק הפועלים.